טוב, אז בוקר טוב לכולם, ואנחנו נתחיל 10:35. ברוכות הבאות, ברוכים הבאים. הרחבנו את הקבוצה, אני מאוד שמח על ההרחבה הזאת. אני בשבוע שעבר הרגשתי קצת בודד. רגע, אולי אני אעשה מיוט לכולם. איך אני עושה את זה? טוב, עשיתי מיוט לכולם, ומי שירצה לדבר יכול לפתוח את המיוט, לעשות אנמיוט. אז אני מאוד שמח על ההרחבה של הקבוצה. יש לנו היום שילוב, לדעתי שילוב מצוין. יש לנו פה גם קבוצה שבאה מתחום היוגה, יש לנו גם מצטרפים חדשים מהקבוצה התיאוסופית, שילוב נהדר, שילוב טבעי, שילוב יפה, ויופי, נלמד לנו בכיף ובהנאה. אני רוצה, כמו בכל שיעור, לחזור בקצרה על התכנים של השיעור הקודם, ולראות איפה היינו ואיך הטקסט מתפתח לו. אנחנו בשיעור הקודם התחלנו מהקטע, המקטע האחרון של הפרק השני של הבאגבד גיטה. זה היה מפסוק 54 ואילך, אלה הפסוקים שאותם מהטמה גנדי רואה כפסוקים המרכזיים של הבאגבד גיטה. אלה פסוקים שעוסקים במצב ההערה. מצב ההערה, הסמאדי, זה הנושא שלהם. האדם המואר, האדם המואר אשר מנתק את חושיו ממושאי החושים, הדימוי של הצו שמושך את חושיו אל תוך השריון ברצותו, מה שאני קראתי לו הפרטיטיה סמוט פדה של הבאגבד גיטה, כלומר ההתהוות המותנית של הבאגבד גיטה, הנפילה אל תוך העולם דרך ההרהור במושאי החושים, והנפילה הדרגתית אל תוך הסמסרה, ובסופו של דבר, כיצד תהיה שלווה אלו שמחה, ועוד מספר פסוקים מאוד מאוד יפים, ודובר פה על ההערה. זה היה הסיום של הפרק השני, ולאחר מכן אנחנו עברנו לפרק השלישי, והפרק השלישי התחיל בשאלה שהיא מתבקשת. הפרק השני הוא היה פרק שבו קרישנה העביר לארג'ונה מסרים לא ברורים. מצד אחד, קרישנה שולח את ארג'ונה להילחם, אומר לו, תצא להילחם, ומצד שני, הוא מדבר איתו על הערה, ניתוק החושים, סוג של התבודדות ביער, ככה ניתן להבין, וכל הסוגיה לא ברורה, האם צריך לפרוש ולהיות איש רוח, לשבת ביער, לעשות יוגה, לנתק את החושים, או האם מה שצריך לעשות זה לצאת לקרב ולפעול בעולם. ואז ארג'ונה, בפתיחת הפרק השלישי, שואל את השאלה המתבקשת, הוא אומר, מה בעצם אתה רוצה שאני אעשה? אתה מבלבל אותי. אתה אומר לי שני דברים שהם סותרים. אתה גם שולח אותי ללחם בקרב, בתוך כל הסערה, כל הגועל נפש, במילים אחרות, וגם שולח אותי לפרוש, מה אני אמור לעשות? ואז קרישנה אומר, וזה קטע מאוד חשוב בבאגבד גיטה, הוא אומר, יש שני דרכים, יש גם יוגה של שחילה, ג'ניאנה יוגה, או אם תרצו סנקיה יוגה, התבוננות, תודעה, ניתוק, וגם קרמה יוגה, או פעילות יוגית בעולם, פעילות מוארת בעולם. זה רעיון שכבר שמענו אותו בפרק השני, ועכשיו הפרק הזה מסביר אותו בצורה יותר עמוקה. כאן בצורה מאוד מאוד ברורה, קרישנה ממליץ על נתיב הקרמה יוגה, והוא מעגן את זה בטיעונים שונים. למשל, הוא אומר שהחידלון מפעילות לא מצליח להגיע לאי פעולתיות. צריך לראות את הסנסקריט, להבין איך זה הולך. לא ניכנס יותר מדי לסנסקריט בשיעור הזה, אבל הוא מבחין בין פעולה לפעילות פעולתיות, כלומר, מילים פשוטות, פ,
פעולה ללא קרמה, בניגוד לפעולה שיש איתה קרמה, או שגוררת עמה תגובות. אז הוא אומר, החידלון הוא לא הדרך, הפרישות לבד לא מספיקה, והוא מסביר את זה, אין רגע אחד שבו האדם מחדל מפעילות, כיוון שהפעילות הנגזרת מהגונות, היא נגזרת על האדם חסר הישע. ואז הוא ממליץ על קרמה יוגה, על ריסון עברי הפעולה ופעולות של קרמה יוגה ללא קשר לפירות הפעולה. אז זה הפרק השלישי, החלק הראשון. ולאחר מכן אנחנו מגיעים פה לקטע השני של הפרק השלישי. ופה דיברנו על הקורבן, חוזרים פה לרעיון הוודי של הקורבן, שהעולם מתקיים לו על ידי הקורבן, והאידיאל הוודי שבו האדם מקריב לאלים, והאלים מעתירים על האדם את השפע. אבל הקטע הזה חורג מהעולם הוודי, בכך שהוא בונה את תפיסת העולם הדהרמית, הוודית, כמעוגנת בברמן, בברמן, באלוהות המופשטת, באלוהות האופנישדית, ולמעשה הוא, הקטע הזה שולח את האדם לחיות חיים ראויים, ודים, תוך כדי הקרבה מתמדת לברמן. זה החלק השני, שהוא גם קרמה יוגה, כיוון שהאדם פועל בעולם, אבל הדהרמה שלו מוקדשת לברמן. מכאן אנחנו עוברים לקטע השלישי, והקטע השלישי הוא קטע שדיברנו עליו לא מעט בפגישה האחרונה, והקטע הזה מצהיר הצהרה יוצא דופן, ואומר שמי שמגיע להערה, מי שמגיע לאותה עמדה של הגשמה עצמית, אותו אדם חופשי מציוויי הדהרמה. זה קטע מאוד מעניין. קרישנה אומר, אותו אדם חופשי מציוויי הדהרמה, אין לו עניין לפעול או לא לפעול. ואז עולה השאלה, מה בדיוק אותו אדם יעשה? מה יעשה אדם שהוא חופשי מציוויי הדהרמה? ואז קרישנה אומר, למעשה, הציבור נוהה, הולך אחרי אנשים הגדולים. אנשים הגדולים הם הדוגמה לכלל הציבור. וקרישנה אומר על עצמו, הוא אומר, בעבורי, אני עצמי לא חייב למלא שום חובה. ולכן הוא אומר, אני לא חייב לפעול, אבל עם זאת, בגלל העיקרון שהאדם הגדול נותן דוגמה לכולם, אני בכל זאת פועל ומבצע את הדהרמה, וזאת כדי לתת דוגמה לכל הציבור, לכל העולם. אני פועל כדי לתת דוגמה לכולם, כיוון שאם אני אפסיק לפעול בדרך הדהרמה, אני אתן דוגמה רעה וכולם יפסיקו לפעול בדרך הדהרמה, וכל העולמות האלה, הם יידרדרו. לכן הסיכום של הקטע הזה, שם סיימנו, שכמו שהבורים פועלים ביותם קשורים לעבודתם, כך גם המלומד, כלומר מי שפועל באופן מואר בקרמה יוגה, הוא פועל בקרמה יוגה, אבל בלי להיות קשור ולמען טובת העולם. והנה הסיכום, על המלומד לבלבל את חסרי הידע הקשורים לעבודתם, אלא יעודד אותם בעת מילוי חובתם, והוא עצמו מקושר ביוגה. אז זה הסיכום של הקטע הזה, וגם הקטע הזה מעודד קרמה יוגה, כלומר לפעול במסגרת הדהרמה מתוך עמדה שהיא מוארת. כאן אנחנו מתחילים קטע חדש, עוד לא קראנו, ולכן נקרא אותו עכשיו יותר לאט ויותר בזהירות. אז עכשיו אנחנו מגיעים לפסוק מאוד מעניין, אולי נאמר אותו בסנסקריט, פרקריטי קריאמן אני, גוני קרמן איסר ושהה, אהן קרא וימוד האטמה, קרא תהם איתי מניאטה. זה פסוק
שהוא לא קל להבנה, כיוון שהוא דורש ניתוק מסוים והתבוננות מסוימת על העצמי, על הדרך שבה האדם פועל. הפעולות מפועלות בשלוט כבלי הגונות. הפעולות לא פועלות על ידי הנשמה, אלא שהגונות מפעילות את הפעולות הגופניות שלי והמנטליות שלי. ביותה מבולבלת מתפיסת האגו, האגו זה האהנקרה, אותו יסוד שמחבר בין הנשמה והעולם, אולי נגיע לזה יותר מאוחר, שנגיע יותר לסנקיה. הנשמה חושבת, אני הפועל. זה פסוק שלדעתי, אם מבינים אותו, מבינים את הבסיס לקרמה יוגה. להיות מסוגל לאחוז בהשקפה היוגית, להתבונן בעצמי מבחוץ, לראות איך אני, שאני אומר אני, הגוף שלי, הנפש שלי, פועלים תחת הטבע, הפרקריטי, הגונות, לראות שאני מנותק מכך, ולהיות מסוגל לראות את הבלבול של האגו שחושב אני הפועל. זה נקודה קריטית בהערה, וכאמור הפסוק הזה הוא פסוק שמצביע על כך, ובאמת, לא יודע אם אתם רואים את זה ככה, אשמח לשמוע איזושהי תגובה על הפסוק הזה, אם זה נראה לכם הראייה הזאת, שאם אנחנו מסוגלים להסתכל על עצמנו במנותק, לחזור לעמדה של הנשמה המנותקת מהגוף, להגיד אני נשמה, אני לא גופני, אני מסתכל איך הגוף שלי פועל תחת הגונות, ואיך אני מנותק. כמו הדוגמה שאני מביא כל פעם מחדש, הרכב, המכונית, אני נכנס למכונית, אני יושב בתוך המכונית, המכונית נוסעת, המון דברים קורים, הגלגלים מסתובבים, המנוע, יש שם פיצוצים ואש וחום, ואני בעצם לא עושה כלום, אני רק יושב בתוך המכונית, המכונית נוסעת בהר, המנוע מתאמץ יותר, אבל אני לא מתאמץ יותר בעלייה, כיוון שזה לא אני, זה המכונית. המכונית נוסעת בירידה, יותר קלה, אני גם לא מתאמץ פחות, כי אני מנותק, אני צופה בה, אני רואה איך היא פועלת, ואני מבין שהמכונית מנותקת ממני. בו בזמן, אני גם יכול להבין את הטבע של המכונית. אני יודע אם אני נוסע ברכב פרטי, או שנוסע במסעית, או בטרקטור, אני לא יודע מה, אני יכול להבחין שיש סוגי מכוניות שונות, שיש להם יכולות שונות. כלומר, אני יכול להבחין בטבע של הגוף שבו אני נמצא. אני נמצא בגוף מסוים, ואני מבין את היכולות שלו, נגיד אני נוסע במכונית, אני נוסע באופנוע, אני מבין שהוא נוסע מאוד מאוד מהר, ואני מבין שהוא לא יכול לסחוב אדמה. במסעית נוסעת יותר לאט, אפשר להביס עליה הרבה אדמה. אני מבין את זה, אבל זה שאני מבין את זה, לא מאפשר לי לחרוג מהמגבלות של זה. זה שאני מבין איך הגוף שלי פועל, עדיין לא אומר שאני יכול לחרוג מהדרך שבה הטבע שלי מגדיר את הגוף שלי. כן, טוב, בואו נראה מה אתם אומרים כן. על הרעיונות האלה. אני איתכם. אפשר? כן, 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 בטח. בוקר טוב לכולם. בוקר אור. שמי אהרון. ברוך הבא. תודה. אנחנו קוראים את פסוק 27, לא כן? נכון. אז כפי שהזכרת, באמת המונח, ההמקרה, האגו, אני חושב ששם תמונה, תמון הקושי או גם הפתרון לחלופין, הצד ההפוך של, של הקושי. כי השאלה היא באמת מי אני? וההמקרה, ככל שאני מבין, זה מונח שמציין את תחושת העצמי. תחושת, אני מדגיש, לא את העצמי, אלא את תחושת העצמי. נכון. אז
אם אנחנו תופסים ככה, אז באמת אין בעיה להבין את הפסוק של, של עצמו, שאומר, בגלל שיש תחושת אני העושה, אז אנחנו לחודים גם בכבלי המעשה. כן, אז קודם כל תודה לך אהרון, בהחלט דברי טעם, ותודה שאתה גם מדגיש שזה אני העושה, שזה בעצם הפירוש המילולי של הביטוי אהנקרה, אהם זה אני, וקרה זה העושה, המבצע. וזו באמת התפיסה המשלה שאני אני, אני עושה, אני עושה, אני פועל, אני עושה, אני משנה דברים בעולם. נכון, זו באמת שורש התפיסה. הפסוק עצמו, 27, מדגיש את זה בצורה די, לא רוצה לומר בוטה, אלא כמעט מהפכנית, מרשימה. כל המעשים נעשים רק על ידי הגוף. נכון, אני מסכים איתך שזה מהפכני, אני מסכים איתך לחלוטין, ואני מודה לך שאתה אומר, כי אני באמת חושב שזה פסוק מהפכני, ואני שמח שגם אתה רואה את זה. הוא בעצם הופך את הפרדיגמה, מי המהות ומי הכיסוי, האם אני נשמה בעלת גוף, או גוף שגם יש לו נשמה, וזה פסוק שמאפשר באמת לחשוב הפוך, להגיד אני בעצם אטמן, או אם תרצו בלשון היוגית, אני פורושה, ואני מתבונן בגוף שלי. בטבע. כן, אני מנסה לחשוב על הוויפאסנה הבודיסטית, וכאן לדעתי זה משהו דומה, אם כי ההנחות הן יותר יוגיות, כלומר אני בוחן את הטבע לפי הגונות, אני בוחן את הסבבהווה, את הטבע שלי, מה המרכיבים של הגונות שלי, איך הגוף שקיבלתי אותו בחיים האלה, מותנה על ידי הגונות, באיזה רכב אני נוסע. אני מסתכל, ופתאום אני מגלה שאני נוסע על אופנוע. עכשיו, אני מבין את זה, הוא יכול לנסוע מהר וכל זה, אבל אני לא יכול לשנות את זה. תכף נראה איך זה מתפתח, אני יכול לראות באיזה רכב אני נוסע, אבל אני לא בהכרח יכול לשנות. עוד תגובות על הרעיון הזה, זה נראה לכם? באמת שדבר שמעניין אותי בו, כלומר, נוצרת השאלה שהוא גם כן שאהרון שאלה בהתחלה, היא בעצם בסופו של דבר מי האני, כי בסופו של דבר האגו והגונות בעצם מגדירות את כל הרצונות שלי, את כל האהבות שלי בסופו של דבר, ואז השאלה שנשאלת בסופו של דבר, מי הוא האני העצמי, כלומר, הוא נמצא למצב מאוד, בוא נאמר את זה, נייטרלי. כלומר, הוא מסוגל לראות, הוא מסוגל לעשות את הדברים, אבל בסופו של דבר, האם יש לו רצון אמיתי משלו, מה המהות של העצמי עצמו, של אותו אחד שבעצם נוהג באותה מכונית. כלומר, בסופו של דבר, אם אני לוקח את האופנוע ונוסע לתל אביב או נוסע לירושלים, זה בכל זאת ייקבע גם כן על ידי הגונות עצמם. כלומר, שיש לי העדפה כרגע לצאת לבלות בירות תל אביב, ולא ללכת לבוא נאמר לבית הכנסת או משהו כזה בירושלים. אז השאלה היא בסופו של דבר גם כן איפה האני נמצא בכל הסיפור הזה, כי הוא נמצא לי בעצם בלי, אין לו דבר מסוים, כי הכל נקבע על ידי הגונות. קודם כל תודה על השאלה, שאלה מצוינת. הייתי אומר שהאני האמיתי מוגדר בחוויה מסוימת של התעוררות, של קונברזיה, של התפכחות, שבו אדם פוקח את עיניו או את עיניה ואומר, מה אני עושה פה? למה אני שקוע בעולם החומר? איך אני יוצא מכאן? זה איזשהו רגע שקשה לשים עליו את האצבע, אבל לפי הבאגבד גיטה, איזשהו רגע של התעוררות, שאומר, מה אני עושה בעולם החומר? איך אני יוצא מכאן? למה אני בעצם מתגלגל לידה אחר לידה, ושוב ושוב מנסה לטעום את הגונות? אז יש תיאורים של רגעים כאלה במסורות הדתיות הגדולות שבעולם. גורו נאנק שנכנס לתוך הגנגס ואמר אין הינדואי ואין מוסלמי, אוגוסטינוס שעבר את החוויה בגן והתעורר, וכאן גם סוג של התפכחות שבה אדם אומר אני לא רוצה יותר להיות בתוך העולם הזה, אני רוצה לצאת ממנו, ואני מניח שזה מייצג את הקול של האני המקורי. טוב, בואו... אם מותר להוסיף מילה כדי להשיב לטל,
על השאלה שלו, דומני שבתוך הקונטקסט של פסוק 27 עצמו, אם אינני העושה, אז גם אין לי רצון. אז הרצון מותמון או נח בגונות. נדמה לי שלשם כיוונה שאלתך. אני חושב שאם אני יכול, אם יורשה לי, אני חושב שטל מנסה להפריד בין הרצון שהוא מסגרת הגונות, לבין הרצון שלי, עצמי, המקורי, מתי זה אני הלא גונות, אני הלא פרקריטי, מתי אני המהותי מדבר, לא מתי התשוקות גוברות עליי. אני שמעתי את השאלה הזאת, אבל נראה לי שלפחות בפסוק הספציפי הזה, אין את היכולת להפריד, אם אינני עושה, אינני עושה. נכון, אני מסכים איתך שהפסוק הזה, משמעותו זה התבוננות. טוב, בואו נמשיך עוד קצת הלאה, ואנחנו נקרא עוד קצת, אחרי שקראנו את הפסוק היפה הזה. הנשמה חושבת אני הפועל, אבל בעצם מתבוננת. זה פסוק של התבוננות. אך היודע את האמת על הפרדת הגונות מהפעילות, ארג'ונה, בזכות ידיעתו, איך פועלות הגונות על תוצריהן, הוא אינו קשור. כלומר, פה אנחנו רואים איך הידיעה הזאת מביאה לניתוק. עצם ההתבוננות, עצם הראייה של הפעילות של הגונות מביאה לניתוק. אוקיי. אלו אשר שורים באשליה בגלל הגונות, קשורים לפעילות בשליטת הגונות. המלומד, היודע את האמת במלואה, אל לו להטריד את הבורים רפי השכל. זה רעיון שגם שמענו אותו קודם, שהמלומדים צריכים לעודד את הנבערים לעקוב אחרי הדרמה ולא להטריד אותם. ועכשיו, 30, פסוק מעניין, בהקדישך לי את כל מעשיך, ונפשך קבועה בעצמי, חופשי מתשוקה ומנוחיות ילחם ללא לאות. למה הפסוק הזה מעניין? כי כאן קרישנה מציג לראשונה את עצמו בתור האובייקט של הסגידה, של הבקטי, של ההקדשה. עד עכשיו הוא לא אמר את זה, הוא דיבר על הנשמה, הגוף, היוגה, הלערה, קרמה יוגה, הוא לא דיבר על עצמו. ועכשיו פתאום קרישנה, שעד עכשיו לפי המהאבארטה, הוא החבר של ארג'ונה, הוא הבן דוד שלו, רכב, נוהג את מרכבתו, אבל לא יותר מזה. והוא אומר, תקדיש לי את כל מעשיך. אז אני האובייקט של הקרמה יוגה בעצם, זה האמירה. לכן בנקודה הזאת, הטקסט עובר פה שינוי, ולמעשה מתבקשת השאלה שתגיע עוד מעט, מי אתה בעצם קרישנה, אבל אנחנו בדרך לשם. בכל מקרה, זה הפסוק הזה 30, והוא ממשיך את האמירה הזאת, הולכים תמיד לאור דבריי אלה, באמונה ולא קנאה, אף הם השתחררו מהשיבוד לפעילות. כלומר, קרישנה אומר, אני עצמי האובייקט של הקרמה יוגה. אבל מי אשר מקנאה אינם הולכים אחר הוראותיי, דע אותם את בזורי הנפש, הם חסרי ידע מבולבלים ועבודים. אוקיי. אמרנו כבר שהשאלה מתבקשת, זה מי זה קרישנה, מי אתה, וזה בדרך. עכשיו, מקבלים פה עוד פסוק שהוא מאוד מעניין, והוא ממשיך את הקו הזה של הפרדת הגונות מהמבצע. אף היודע נוהג על פי טבעו, כי כל הישויות פועלות על פי טבען, וכי יתקון דחק היצר, סד לשם, שישתתה סבסיה, פרקליטר גיינבן אפי, פרקליטי מיינתי בוט, אני, נגרהם, כי נגרהקים קרישתי. גם אדם בעל ידע, יודע מה הטבע שלו, אבל נוהג על פי טבעו בכל זאת. גם כאשר אני נוהג ברכב, אני יודע שאני נוהג ברכב, אני לא יכול לשנות אותו. כאשר אני נוהג במסעית, אני יודע שזו מסעית, אבל הידיעה עצמה לא מאפשרת לי לשנות אותה. אני לא יכול להפוך את המסעית לאופנוע, למרות שאני יודע שזה לא אני. למה? כי כל הישויות פועלות על פי טבען. וכי יתקון דחק היצר, האם אפשר
לעצור את, את הטבע שלנו, נגרה, הימנעות, לחימה בטבע, כי אם קרישתי, מה היא תעשה? אז זו אמירה מאוד משמעותית, מאוד חשובה, מאוד מרכזית בנושא הקרמה יוגה, והאמירה הזאת אומרת שגם כאשר אדם יודע מה הטבע שלו, מה הטבע שלה, האדם לא יכול לשנות את, את הטבע, מכיוון שהטבע חזק מאיתנו. וזה מאוד מעניין. זה אומר שאנחנו צריכים להבין את הטבע ולנווט אותו, להשתמש בו, להסיק אותו, אבל אנחנו לא יכולים לגבור עליו. גם אדם שיודע את זה לא יכול לגבור על הטבע. אז הנה, אנחנו מקלנים פה קרמה יוגה במיטבה. אנחנו באמת פה נכנסנו מאוד לעומק של הקרמה יוגה. גם הכנסנו את ה... את ההיבט הזה של ההתבוננות, של ההתבוננות בטבע שלי, את ההיבט הזה הכנסנו, וגם את ההיבט של הניתוק, וגם את ההכרה בכך שהטבע חזק מאיתנו. מעניין, נכון? נכנסנו פה לעומק של, של הקרמה יוגה. אתם רואים את הנקודות, אני מקווה. זה באמת מה שהתחיל קודם כקרמה יוגה ברמה יותר מרוחקת, לפעול פעילות מוארת, פה אנחנו נכנסים יותר לעומק, מפרידים את, את האדם מהגונות, את הגוף מההכרה, מסתכלים על הגונות, מבינים את המגבלה הגופנית, רואים שהגוף חזק מאיתנו, כל זה מופיע כאן בפסוקים האלה, וכל זה קרישנה כבר מכניס את, את עצמו בתור האובייקט של הקרמה יוגה, זה רעיון שהתפתח בהמשך בתחום הבקטי. זה מעניין, נכון? אנחנו פה, עשינו פה כמה צעדים קדימה לתוך הטקסט, אנחנו נכנסנו... לדעתי לעומק פה, תחומים ש... רגע, יש פה איזה תהודה. אני שוב אעשה, אני שוב אעשה מיוט לכולם, ומי שירצה יפתח. אז טוב, בסדר. בואו נחזור לנו, אל הטקסט. זה היה 33, החושים נישאים למושאיהם או נסוגים מהם, אך האדם עלו ליפול ברשת השפעתם, כי הם אויביו. מוטב לו לאדם שיכשל בפועלו את חובתו הדהרמית, ולא ימלא בדרך מושלמת את חובת הזולת. טוב לו לאדם אפילו שימות במלוא את חובתו, כי סכנה רובצת לפתחו, בפועלו את חובת הזולת, 35. עוד פסוק מאוד חשוב, והפסוק הזה מדבר על כך שעל האדם לדבוק בדהרמה, בחובה. והנה המסגרת הרחבה יותר של הקרמה יוגה. הקרמה יוגה היא למעשה דהרמה יוגה. הדהרמה, החובה, שמגדירה את מה שאדם צריך לעשות בעולם, החובה הזאת היא, הקרמה יוגה היא בעצם החובה הזאת, ועל האדם, על האדם לדבוק בחובה הזאת, ואפילו למות במסגרת מילוי החובה, כיוון שמילוי חובתו של האחר מסוכנת. אז זה מסכם את הקטע הזה, ואני רוצה לשאול אם אתם, אם אתם איתי, אם אתם איתי בכל המהלכים האלה, של הקטע האחרון, שהוא היה קטע מעניין וסוחף.
האמת שכלומר, יש לי כאילו בעיה באמת בשאלה של הדרמה עצמה עם הגונות, כלומר, לפי מה שאני מבין מהטקסט עצמו, צריך להיות התאמה די מוחלטת לבין השניים. אבל אם מסתכלים על העולם באופן כללי, רואים שהמצב הזה לא ממש קיים בעולם שלנו. רגע, שנייה. תחזור בבקשה, שהמצב לא קיים, איך? כלומר, לפי מה, אם אני מבין כאילו נכון, כלומר, בעיקרון, אדם שאמור, לפי התיאור עצמו, הגונות והדהרמה אמורות להתאים אחת לשנייה. כלומר, אדם מקבל גוף מסוים עם רצונות ואהבות ודחפים מסוימים והכל, שנשלטים על ידי הגונות. ומצד שני, יש את החובה הדהרמית, בוא נאמר אם זה יהיה קשטריה, בין אם הוא יהיה ויישה, או כל הקאסות ביניהם. ואמורה להיות איזושהי התאמה בין בעיקרון הגוף שניתן לו לבין הדהרמה שהוא נולד אליה. יופי, תודה על ההערה. וזה שוב פותח פה נושא עמוק, והנושא העמוק הוא שהדהרמה נגזרת מהגונות, לא הפוך, היא לא כופה את עצמה, אלא נגזרת מהגונות, וזה אפילו שלב עוד יותר עמוק בנושא הקרמה יוגה, הדהרמה נגזרת מהגונות. כלומר, אני יכול להסתכל בראי ולהבין מה הדהרמה שלי. אני מסתכל בראי, לא פיזית, אלא בגונות שיש לי, בגונות שמאפיינות את הגוף שלתוכו נולדתי, ואני רואה איזה תכונות יש להם, ולפי זה אני מבין מהי חובתי. ניקח אותי, אני רואה שיש לי נטייה להוראה, נטייה ברהמינית כזו או אחרת, ואז אני מקשים את זה. אני מקשים את זה ומלמד, אני דבק בביצוע חובתי, אני עושה את זה בצורה מנותקת, אני מנסה להסתכל על עצמי מבצע את זה, אני מבין שזה לא אני, אלא שאני פה ממלא את הדרמה שלי בצורה מנותקת, כמו פסוק 30, אני מכוון את המטרה אל קרישנה, אני בונה פה מסלול דרמי של קרמה יוגה, שמבוסס על הטבע שלי, הוא לא חיצוני, לא מה שמישהו חיצוני בא ואומר לי תעשה ככה וככה, אלא אני רואה איך הדרמה נובעת מהסבבהבה שלי, מהטבע שלי. השאלה היא גם כן נמצאת, מה קורה עם מצבים שהם, כלומר, אדם שרואה את הגונות שלו, והוא לא מוצא אותו בתוך הדרמה שניתנת. כלומר, אם אדם, דוגמה, אם ניקח דוגמה פשוטה, הומוסקסואליות, לא נתפסת בעיקרון עדיין באופן מלא בתפיסה ההינדית או בתפיסה הדהרמית, אין בעיקרון מוסד נישואים הומוסקסואלי בתוך התפיסה, מה הוא אמור לעשות? מה הוא אמור לעשות? לדעתי, לתת פרשנות עכשווית הדהרמה. זה מה שאני הייתי אומר, לא הייתי בהכרח נצמד לדרמה הוודית, אלא הייתי נצמד לעיקרון שהדרמה מגדירה מה אני יכול לעשות, ומתוך זה אני עושה את זה למען אחרים ומשכלל את זה. כלומר, אם שמים את הסוגיה הזאת, יש בטבע אדם הרבה דברים. אני אומר, קודם כל, יש באדם חלקים שונים, וכל חלק, גם את העיקרון של הדרמה הוא לשרת ולהתמיר, לקחת את הנטיות ולהתמיר אותם, את היכולות של האדם ולהתמיר אותם. וכל דבר, אדם יכול להתמיר אותו. גם כל מערכת יחסים, בין אם הטרו או הומוסקסואלית, זה לא משנה, אדם יכול להתמיר. למלא את החובה, להתמיר, לשרת אחרים, לקחת, העיקרון הוא תמיד אותו עיקרון, לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים, ומתוך המקום הזה להתמיר אותו, לא להילחם בו, זה בדיוק הפסוקים שקראנו, זה בדיוק מה שאמרנו עכשיו, ניגרהם, קים קליש יתי, זה לא הנטייה, זה לא הכוונה להילחם באדם, בטבע האדם, אלא לקחת את הטבע ולהתמיר אותו, לראות איזה טבע יש לי, איזה גוף יש לי, ולהתמיר אותו. שזה העיקרון האוניברסלי, ואפשר למיטב הבנתי להגשים אותו בכל מערכת יחסים, ובכל מסגרת מקצועית,
ולראות את, את הקיום, את הדרמה, כמשהו מתמיר, משהו מזכך, משהו שמביא למסע רוחני כזה או אחר. ואפשר לצאת מכל מקום שבו האדם נמצא. זה העיקרון. אני חושב שזה חלק מהאוניברסליות של הבאגבד גיטה, יכולה לקחת כל אדם, באשר הוא, באשר היא, בכל מקום שהאדם נמצא, ומתוך המקום הזה, לטפס בסולם, ההתמרה, ההגשמה העצמית. אין פה, זה לא תפיסה קפואה שמחלקת את העולם לבסדר ולא בסדר. הוא בסדר, היא לא בסדר וכדומה. זה לא הנקודה. הנקודה היא לצאת כל אחד וכל אחת מהמקום שבו הם נמצאים, להגדיר את הטבע שלהם, לא ללחם בטבע, לא, כי זה לא יעזור, זה בדיוק מה שהפסוקים לא אומרים, אלא לקבל את הטבע ומתוכו לצאת לנתיב ההתמרה, לשפר, לזכך, לעדן, תוך כדי פעולה, תוך כדי פעולה בעולם. פשוט ככה. זה המסר, ולשיטתי המסר הזה נכון בכל מקום. גם במערכות יחסים הטרו וגם הומוסקסואליות, זה לא... המסר הוא גדול מהפרטים. כלומר, מאוד מעניין, כי גם כן שמעתי לא פעם על זה שבהוצג שהדהרמה היא בעיקרון גם כן חוזרת, בוא נאמר, הוונות מתארות היסטוריה שחוזרות על עצמם, אבל היא תמיד מתפתחת, וגם הדהרמה בעיקרון יש לך סמסרה שלה, אבל היא עדיין מתפתחת כמו ספירלה, והיא תמיד מתפתחת למעלה. כן, נכון, נכון. אני חושב, מתקשר יפה דווקא למה שאמרת, שצריך לתת, לא להידבק באיזה דהרמה קפואה של העבר, עובדית, ובעיקרון לפתח אותה ולהבין שהיא מתפתחת ומשתנה כל הזמן. זה אחד הדברים דווקא שמאוד מתקשרים לי יפה גם למה יש לי אהבה גדולה הרבה יותר לכתבים הוודים בעניין, מאשר הדוגמה לכתבים מערביים דתיים, שבעיקרון הרבה פעמים מקפיאים איזשהו עולם מסוים ומאוד קשה להם להגיע להתפתחות מתוכה. והתפיסה הוודית בעיקרון היא תמיד נתנה את ה... תחושה של תזוזתיות, בוא נאמר את זה ככה, שהעולם הוא לא כופה על שמריו. תודה על זה, ואני חושב שהקרמה יוגה של הבאגבד גיטה היא במיוחד גמישה. היא לא בדיוק ודית קפואה, אלא היא ודית מוארת, היא מוסיפה את ההיבט של היוגה וההתפתחות אל תוך העולם הוודי. בכל מקרה, בוא נחזר לקטע שלנו, זה היה קטע, לדעתי קטע יפה, עמוק וחשוב, ואני שמח שהתמודדנו איתו היום, ועכשיו אנחנו הולכים לקטע האחרון. רק שנייה, אפשר להגיד משהו? אני פה בנעריה, עם החבורה. יחבא את השירינג, ונקבל מסרים מנעריה. איזה שמחה, איזה שמחה, אני רואה שיש בו איזה כיף. כן, חבורה הרבה. אין נעריה. בשביל שאדם ידע את האגונות שלו, את הטבע שלו, הוא צריך לעשות, להתרחק מעצמו, להתבונן על עצמו מרחוק, אולי אז הוא יכול להבין את עצמו יותר נכון. נכון, בהחלט, בהחלט, תודה זוהרה. שני הדברים. זה דורש ניתוק מסוים, אני מסכים איתך לחלוטין, זה דורש ניתוק והתבוננות מרחוק, לחלוטין נכון, זה הניתוק הזה שהוא נדרש כדי להתבונן, בטבע שלי, ובגלל זה אני אומר, הדרמה שלי, אני יכול להסתכל בראי, בראי המטאפיזי, לא בראי הפיזי, להבין את הגולות שלי, ואז להבין מה החובה שלי, וברגע שהבנתי אותה, לא להיאבק בגולות שלי, אלא להתמיר אותם. מהמקום שבו אני נמצא, אני שואף להתמרה. כמו סולם היוגה, ככה גם הסולם של הקרמה יוגה, תמיד לטפס בסולם. אני נמצא בשלב מסוים, אני תמיד אתאמץ לרסן את עצמי יותר, לשרת יותר, לטפס בסולם, העיקרון הוא תמיד אותו עיקרון. העיקרון הוא הסולם שמוביל השחרור. טוב, אז בואו נחזור לנו אל הטקסט ונגיע לחלק האחרון של הפרק השלישי. עכשיו ארג'ונה שואל שאלה. בשאלה גם מתבקשת, ארג'ונה אומר, אני, הסאבטקסט, אני רואה פה סוג של מאבק. אדם רואה, כאילו מה שאתה מסביר קרישנה, זה מאוד פשוט, אדם מסתכל על הטבע,
מבצע קרמה יוגה, פשוט, פשוט ככה, אז מה הבעיה? אבל יש פה איזושהי בעיה, אומר ארג'ונה, אני רואה פה שיש איזה מאבק, איזה מלחמה פנימית, יש פה עוד איזה כוח, מין סטן כזה, יצרה, משהו פה, לא עובד. ואז הוא שואל, מהו הדבר הזה? אשר מסית ומדיח אדם לחטוא, כאונס אותו לחטוא כנגד רצונו. יש פה איזה כוח שפועל נגד האדם. אלא מבורך ענה, זוהי התאווה. זהו הכעס, הנולדים, מן הגונה של הלהיטות. מהרג'ה גונה, אלה המשחיתים הגדולים המלאים בחטא. קמה אשה, קרוד האשה, רג'ה גונה, סמוד בבה, מהה שנה, מהה פאפמם. מהה פאפמם, זה הפאפה, הפאפה זה החטא. אי אינם, אי אבייל אינם, זה האויב של העולם. הפאפה הזה, הקמה, הקמה זה התאווה, התשוקה. הנה הכוח הזה שמכסה את החושים, כמו האשן, שמכוסה, כמו אש שמכוסה באשן, כמו ראי שמכוסה באבק, כמו עובר שמכוסה ברחם, ככה העולם הזה מכוסה בתאווה, בכעס. בעל הידע מכוסה בבני דמות התאווה. הוא האויב, יהיה האויב הנצחי, בוערת כאש. לא תדע סובעה. אז זה התאווה. ואז ארג'ונה שואל אולי, סאבטקסט, איפה היא נמצאת? איפה התאווה הזאת נמצאת? אז הוא אומר, החושים, הנפש והתבונה, החושים, הנפש. הנפש זה המנס שהיא מבססת את פעולות החושים. והתבונה, גם הבודי, אלה המקומות אשר היוותה התאווה לה למושב, שם היא יושבת. על ידיהם היא מסתירה את הידיעה האמיתית של הנשמה המותנית בגוף. הוא משלה אותה, הנה האויב, התשוקות. ראינו כבר את הרעיון הזה בפרק השני, באותם פסוקים שדיברו על ההיווצרות של התאווה, דייתו וישיין פומסה סנגס תה שופג'י תה סנגת סנג'י תה כמה, כמה קרודה בג'י תה. זה היה בסוף הפרק השני, ההגות במושאי החושים, הקונטמפלציה מביאה להתקשרות, ההתקשרות מביאה לתאווה או לתשוקה, והתאווה מביאה לכעס. אז הנה אנחנו מקבלים את אותו רעיון בניסוח קצת שונה, התאווה יושבת בחושים, בנפש ובתבונה, והיא זו שמסתירה את הידיעה האמיתית. הנה המאבק האמיתי, המאבק בתאווה שמסתירה את הידיעה. היא משלה אותה. לכן... אולי תמר פה בנקודה הזאת, צריך לזהות, שאם כך, אם התאווה יושבת בחושים, בתודעה ובשכל, זה... האדם עצמו, יהיה אשר יהיה, צריך להתרחק, כפי שאמרה רחלי, עוד יותר רחוק אחורה, כדי להתבונן בדברים הללו. אוקיי. אוקיי, ברור. אני לא יודע בדיוק, אני לא יודע בדיוק מה זה אומר, להתרחק עוד יותר אחורה, כלומר, להיות מזוהה במשהו שהוא מחוץ לחושים ולשכל ולתודעה. אבל בכל אופן, זה מה שמשתמע מהפסוק הזה. אוקיי, מסכים שיש פה את הצעד הזה אחורה, שמתבונן בתאווה, ונחזור לטקסט שלנו, ופה הוא אומר משהו נוסף, לא רק להתבונן, אלא הוא מתחיל להתייחס לתאווה במושגים של אויב, שאותו יש להכניע. לכן, רסן את החושים תחילה, ארג'ונה, ונצח, תנצח את החטאה ההורסת את הידיעה ואת הבינה. אנחנו נראה את את ההיבט הזה שוב, להילחם בנפש, להילחם בתאווה. פה אנחנו מקבלים משהו הרבה יותר לוחמני, לא רק את ההתבוננות השקטה של הסנקיה, לא רק את הצפייה השקטה שראינו קודם, אלא מאבק. מאבק בריסון החושים, זה מה שתמיד אני אומר, הנה במסורת הזאת, במסורת היוגה יש מאבק בנפש, ממש מלחמה לפעמים, והסקפנות היא השיטה כמובן. נאמר על החושים כי הם גבוהים, הנפש גבוהה מהחושים, גבוהה מהחושים היא התבונה,
אחי הנשמה גבוהה אף מהתבונה. אז זה גם יפה, המדרג הזה של החושים, מעליהם המנס, הנפש, ומעלה הבודי, והנשמה, הנה הגוף הסמוי, היוגי, שלב אחרי שלב. בהכירך את עצמך, הגבוה מן התבונה, הנה היטל, הנה התשובה, תכיר את עצמך, התייצב בעצמי, בעזרת העצמי, נצח את האויב גיבור חיל, נצח את אשר לבש, את דמות התאווה, אשר קשה להכניעו. אז הנה מסתיים לנו הפרק בהצהרה לוחמנית. הצהרה לוחמנית היא לא כנגד נגד האויבים במקרה הזה, אלא נגד האויב הפנימי. זו הצהרה לוחמנית נגד התאווה שמכסה את החושים, התאווה שמכסה את המנס, את הנפש ואת הבודי. אז זהו, סיימנו את הפרק השלישי. עסקנו בקרמה יוגה, קיבלנו את ההיגיון של קרמה יוגה, קיבלנו פה צפיית עומק על נפש האדם ועל הגונות אשר מגבילות את האדם, שמענו שההגבלה, המלחמה לא תצלח, לא תצלח, ניגרם קים קדיש יתי, אלא שיש לצאת מהנקודה שבה הטבע שלנו קולה אותנו ולהתמיר אותו, לשפר אותו. בסוף קיבלנו דיון מעניין על האויב האמיתי, שזו התאווה, וקיבלנו הבנה שהתאווה היא זאת שמסתירה את הידע, וקרישנה בסופו של דבר שולח את ארג'ונה לקרב פעמיים. פעם אחת הוא שולח אותו לקרב כדי למלא את הדהרמה שלו, בדרך של קרמה יוגה, ופעם שנייה הוא שולח אותו לקרב כדי לטהר את התאווה שנמצאת ב... חושים ובנפש ובתבונה, ונראה שהקרב הוא אותו קרב, הקרב החיצוני והקרב הפנימי מתאחדים. הנה המסר של הקרמה יוגה, אתה תצא לקרב, אתה תצא לקרב ותילחם עם החץ והקשת, ובעצם אתה תילחם קרב פנימי שבו אתה תילחם בתאווה שמכסה את הידע ותתקדם אל עבר השחרור. אז סיימנו את הפרק השלישי. אני חושב שהפרק הזה כבר עשה סדר מאוד ברור בדוקטרינה של הקרמה יוגה. הפרק השני הסתיים עם הרבה רעיונות שנראו מפוזרים, נראו לא מסודרים, ובאמת קרישנה שואל בפתח הפרק השלישי, מה אתה בדיוק רוצה, בלבלת אותי, ואני חושב שבאמת קרישנה עושה סדר בסיום פרק השלישי, אומר, מה אני רוצה? אני רוצה קרמה יוגה, אני רוצה שתלך בדרך של קרמה יוגה, תפעל לפי הדהרמה, הדהרמה הוודית, תראה את החיים כחיים קורבניים, תעקוב אחרי הדהרמה שלך, הוא מסביר גם למה, לא תוכל לברוח מהטבע שלך, וגם אם תצליח להשתחרר, תתבקש או לתת דוגמה אישית לכלל הציבור כדי לא לפגוע בהם, צא לקרב ותילחם פעמיים, גם באויבים החיצוניים, ותוך כדי זה גם תילחם באויבים הפנימיים. אז מה אתם אומרים? סיימנו פרק שלישי, התקדמנו, למדנו, דברים מתבהרים, הדוקטרינה של הגיטה מתבהרת, היינו בחוסר ידיעה מסוים, עכשיו יודעים כבר שקרמה יוגה היא דוקטרינה מרכזית, שלשם קרישנה מכוון. בסדר, בואו כבר נמשיך הלאה לנושא הבא שלנו. מה עכשיו לא ברור? אנחנו רואים שהשיחה היא עקבית. בפרק הקודם סיימנו אותו עם חוסר בהירות לגבי להילחם או לא להילחם, ובאמת קיבלנו תשובה בנושא הזה. ומה הנושא שנפתח בפסוקים האחרונים ולא קיבלנו עליו תשובה? אני שואל אתכם, איזה נושא נפתח שלא קיבלנו עליו תשובה? מי אתה קרישנה? זה השאלה. קרישנה התחיל, תקבע את נפשך בי, תחשוב עליי, מי שמקשיב לי משתחרר, מי שלא מקשיב לי לא משתחרר. מי אתה קרישנה? אני חושב שזו השאלה המתבקשת, וזו הסוגיה
שאיתה ייפתח הפרק הרביעי. אנחנו עוברים בשעה טובה לפרק הרביעי. אז הנה הפרק הרביעי, מתחיל בהצהרה. האל המבורך אמר, אני הוריתי את היוגה הנצחית הזאת לביבה סוואן, אל השמש. ביבה סוואן הורא אותה למנו, אבי האנושות, ומנו הורא אותה לבנו איקשווקו. כן, עבר הידע הזה בשושלת ההוראה, פרמפרה, וכך הוא נודע למלאכים החכמים בחלוף הזמן, בחלוף הזמן עבדה היוגה הזאת לעולם ארג'ונה. היום אני מורה לך את היוגה הזאת, עתיקת היומין, כי אתה דבקי המסור לי, וראי, אכן זהו הסוד העליון. אז זו הצרה שבה קרישנה אומר, אני לימדתי את הידע הזה לפני הרבה מאוד שנים, מבחינת המסורת ההודית, זה יוצא חישוב של כ-2 מיליון שנים, 2 מיליון שנה, לפני כ-2 מיליון שנה, אני לימדתי את הידע הזה לביבה סוואן, אל השמש, והוא לימד אותו למנו, שלימד אותו לאיקשווקו, והידע הזה עבד מהחברה האנושית, ועכשיו אני מלמד אותך את הידע הזה. זה מה שקרישנה אומר. ואז מתבקשת השאלה, אלו, סליחה, אתה אבל בן דוד שלי, אתה חבר שלי, אתה רכב שלי, מי אתה בעצם? זו השאלה שארג'ונה ישאל, מה הוא יכול לשאול במצב הזה? זה הצרה די מרחיקת לכת, ארג'ונה לוקח אותו ברצינות, והוא שואל, תכף נראה. בכל מקרה, אני גם רוצה להדגיש שקרישנה אומר, אני מלמד אותך את הידע הזה, בקטור סימה סקת שתי, בקטור סימה, כלומר, אני... אתה הבקטה שלי, אתה חסיד שלי, דבק שלי, יש לך אהבה אליי, ואתה גם סקת שתי, אתה גם חבר שלי. ולכן אני מלמד אותך. וזה גם מעניין שהידע הזה עובר בשושלת הוראה קשטריה, של מלאכים, לא ברהמינית. הוא לא אומר לו, אתה ברהמין מלומד ולכן אני אסביר לך, הוא אומר, אני מעביר לך את זה כי אתה חבר שלי, וכי אתה, ואתה בקטה שלי, חסיד שלי, ואני מעביר לך את זה, העברה, זה בעצם העברה לקשטריה, זה גם רעיון שנמצא באופנישדות. בכל מקרה, בוא נראה מה קרישנה אומר לו, וזה קטע מאוד מרכזי בבאגבד גיטה. כן, ארג'ונה אמר, לידתו של וייבה סוואן, קדמה מאוד לידתך בזמן, כלומר הוא נולד 2 מיליון שנה לפניך. איך הבינה כי בעבר הרחוק לימדת את זאת? מה אתה אומר בדיוק? איך אני יכול להסביר לי שלפני 2 מיליון שנים אתה לימדת את הידע הזה? ועכשיו אנחנו מקבלים פה את הצהרת האלוהות של קרישנה, את הקטע המפורסם שבו מופיעה דוקטרינת האבטרה בזירה ההודית או ההינדואית. האל המבורך אמר, לידות רבות עברתי, וכן גם אתה ארג'ונה, אני יודע אותן כולן, אך אתה לא ידעתן. אני זוכר, אתה שכחת. אף כי איני נולד, ואיני קלה, ואני הוא שליט הברואים, ביותי אדון הטבע, אני מתגלה בכוחי העל טבעי. זו הצהרת האלוהות של קרישנה, הוא אומר, אני האל שיורד לעולם, אני לא רק בן דוד שלך ורק חבר שלך, אני האל שיורד לעולם, זה האבטר, אני אדון הטבע, שליט הברואים, אבל אני ירדתי לעולם, אני זוכר את כל העדות הקודמות שלי ושלך, אתה שכחת, אני זוכר. ואז מגיעים שני פסוקים מאוד מפורסמים, שמופיעים בהמון מקומות, ידה ידה הדהל מסיה, גלני לבבה תבהלתה, ביוטנם הדהל מסיה, תדת מנם סוג'ם יהם, כן, By the way, השתי פסוקים שמצוטטים בשיר של בוי ג'ורג' Bow Down Mister.
הוא מביא את זה בסנסקריט? כן. יש השיר של בוי ג'ורג' Bow Down Mister, נפתח באישה שרה את שתי הפסוקים האלה בדיוק. וואו, ידע דרמה סייה, גלני רבה ותיברת, אביות הנם דרמה סייה, תדעת מנם שג'ם יהם ופריט רנא יסד עונם וינה שיד שדוש קריטם, דרמה סם סטפנר תיה, סם בבמי יוגה יוגה. בכל זמן ומקום, כאשר מתנבלת הדרמה ומסגשגת האי דרמה, כי אז אני עצמי מתגלה ארג'ונה. עידן אחרי עידן אני מתגלה למען הצל את ישרי הדרך ולהביד את הרשעים, ולכונן מחדש את הדרמה. אז הנה קרישנה פה מציר במספר פסוקים, אני האל העליון שיורד לעולם. מתי אני יורד לעולם? אני יורד לעולם כאשר הדרמה מתנבלת, מתנוונת, יורדת, והאי דרמה מסגשגת, אז אני מתגלה ארג'ונה. מה אני עושה שאני מתגלה? אני פועל למען הישרי הדרך, הסדויים, ואני פועל נגד הרשעים, וינש היד שדוש קריטם, אני פועל להביא את הרשעים, ודהרמה סמסת פנה את היה, אני מכונן מחדש את הדהרמה. אז אלה בהחלט, פסוקים דרמטיים, אלה פסוקים שעושים חיבור בין הדהרמה לבין האלוהות, האל יורד לעולם, הנה החלקים התאיסטיים של הבאגבד גיטה, אם תרצו המונותאיסטים, אל פרסונלי, אני יורד לעולם ואני מכונן את הדהרמה, תוך שאני נלחם ברעים ואני מעודד את הטובים. אז הנה הצהרת האלוהות, האבטר של, של קרישנה. בואו נסיים את הקטע הזה. היודע את חקר טבעם האלוהי של ידתי ומעשי, והוא נוטש את גופו, אין הוא שב ונולד, הוא בא אליי ארג'ונה. אז שוב, אנחנו פותחים פה נושא חדש, הנושא הוא ידיעת האלוהות, עד עכשיו לא דיברנו על ידיעת האלוהות, דיברנו על הטבע, דיברנו על התשוקות, דיברנו על הגונות, אבל הנה עכשיו האל אומר, מי שמבין את הטבע שלי, איך אני נולד, איך אני פועל, מי שמבין את זה בזמן נטישת הגוף, בזמן המוות, הוא אינו שב ונולד, אלא שהוא בא אליי ארג'ונה. חופשים מתשוקה, פחד וכעס, שקועים בי ומוצאים בי מחסה, רבים אשר הם אשר התארו בדרך סיגוף הידיעה, וכך הגיעו לטבעי. הם מתמסרים אליי, ואני גומל להם לפי דרכם, אשר ילכו בה. אנשים הולכים בנתיבי בכל דרך ובשכנוע, ארג'ונה. אז זה גם מספר פסוקים שמגדירים את המשך הפרק, היודע את חקר טבעם האלוהי של ידתי ומעשי, בזמן נטישת הגוף, הוא לא ישוב להיוולד, והרעיון הזה של הידע של האלוהות, וידע נשגב, הולך ומלווה אותנו בהמשך הפרק. והוא נותן פה דוגמה לאנשים שונים, שהיו חופשיים מתשוקה, פחד וכעס, שקועים באל ומוצאים באל מחסה, הם התארו, על ידי סיגוף הידיעה, הנה הידיעה מתוארת כסיגוף, וככה הגיעו לטבעי. הם מתמסרים אליי, ואני גומל להם לפי דרכם, כלומר, כל אחד, לפי היחסים שלו איתי, ככה אני גומל לו, ככה אני גומל לה, למרות שכולם הולכים בנתיבים, אותם אני סללתי. אז מה אתם אומרים על הקטע הזה, איפה הקטע הזה משאיר אותנו, האל נכנס לזירה כמו זירת תיאטרון, האל נכנס ואומר נעים מאוד, אני פה, אני האל, עד עכשיו דיברתם איתי על יוגה, דיברתם איתי על גונות, על תשוקות, קרמה יוגה, אבל בעצם זה אני השחקן, אני הבמאי, אני התסריטאי, כולם עוקבים אחרי ההצגה שאני בניתי, כולכם שחקנים בהצגה שלי, שזה די דרמטי, מבחינת מה שזה אומר.
הדרך שבה הגיטה מתפתחת, וזה היסודות כמובן תאיסטיים של האלוהות שבגיטה, שתלווה אותנו מעכשיו ועד סוף היצירה עצמה. תמהיל מעניין. תמהיל מעניין, אני חושב. בהחלט תמהיל מעניין. גם יוגה, גם אלוהות, דת, תיאולוגיה, הכל ביחד, אבל זה בגבד גיטה. אני אגב חושב, לא רק חושב, אבל אומר... סליחה? אם אפשר, אבל אולי תסיים קודם. תודה, אני אומר שאני אומר וגם כותב במקומות שונים שאני חושב שלגיטה יש אופי או פוטנציאל אוניברסלי, כלומר גלובלי, כלל עולמי, מכל מיני סיבות. ואחת הסיבות שבגיטה יש את היסוד התאיסטי הזה, המונותאיסטי, שמתאים למחשבה המערבית. המחשבה המערבית, הדתות המונותאיסטיות, רוצות את היסוד התאיסטי הזה של האלוהות, וזה קיים בבאגבד גיטה, בשפע. וזה אחת הסיבות שהן יכולות להתחבר. יש גם בגיטה חלקים אחרים, שהם יותר מתאימים לעולם הסיני. טבעיים אני קורא להם, אבל לגיטה יש את הגמישות הזאת, או היכולת להתחבר לטעמי גם למזרח וגם למערב, ולטעמי גם לחבר הרבה מאוד פילוסופיות ורעיונות, לאגד אותם למסגרת אחת, פרוגרסיבית. פרוגרסיבית, כלומר, כל אחד וכל אחת, במה שדיברנו קודם, מהמקום שבו הוא נמצא, שהיא נמצאת, להבין את הטבע ולהתקדם, לטפס בנתיב הדהרמה לשלב גבוה יותר למען עצמו ולמען העולם כולו. אבל בבקשה, אהרון. תודה. נכון שהקטע הזה הוא באמת מציג לנו את היסוד האתאיסטי, אבל בפסוק 5 שבו מתחיל הקטע הזה, בכל זאת במובלה, נאמר גם הדבר ההפוך, וזה מפני שקרישנה אומר לארג'ונה, אני זוכר את כל לידותיי, אתה לא זוכר, לא אומר אתה לא יכול לזכור, אלא שכחת. אני יודע את כולם, אתה לא יודע. אם תדע, אתה בעצם תהיה במעמדי. אז במובלה לפחות, יש גם את ההפך מהתאיזם המובהק של הפסוק. תראו, הייתי אומר, בפרשנות הגיטה, שני זרמים עיקריים. יש זרם אחד של האדוויטה ודנטה. אני אעשה פה סדר של האדוויטה ודנטה, שבסופו של דבר רואה את השחרור כזהות בין העצמי והעצמי העליון, בין האטמן והברמן. ויש את הזרם הדואליסטי, או הדואליסטי יותר, יש לו דרגות שונות, רמנוג'ה, מדווה ואחרים, ששומרים על הפרסונליות של האל. הפרשנות שלי נוטה לכיוון התאיסטי, לזרם הימי ביניימי של רמנוג'ה ושישתה דוויתה, מדווה, דוויתה ודנטה, וממשיכיהם. ככה אני קורא את הגיטה. אני מודע לפרשנות של שנקרה, ואני לא קורא את הקטע הזה ככה, אבל אני מודע שאפשר גם לקרוא אותו ככה. אני מודע לפרשנות של שנקרה. מי שזה מעניין, הוצאתי לאור ספר, אני חושב שהזכרתי אותו, שעוסק בבאגבד גיטה, Critical Introduction, לפני מספר חודשים, הספר יצא לאור, ושם באמת הקדשנו ספר ארוך, כתבו אותו חוקרים שונים, והקדשנו גם פרק לפרשנות של שנקרה, של האדוויטה ודנטה, וגם פרק לפרשנות של השרי ויישנבה, של העולם הדואליסטי. אז יש גם את אלה וגם את אלה, ובסדר, אני לא קורא את זה ככה, אבל אני מבין שאפשר לקרוא את זה ככה, וכאמור שנקרה כן קרא את זה ככה, וזה בהחלט קריאה לגיטימית וידועה. אני רוצה להוסיף עוד דבר אחת,
אנחנו תכף נראה, פסוק 13, טל נדמה לי שאל קודם, האם הדרמה היא נגזרת, האם הקרמה היא נגזרת מהדרמה? יש בפסוק 13 שתכף נגיע אליו, והערה מעניינת על זה. אוקיי, אנחנו כבר בדרך, כבר בדרך לשם. אני יכולה לשאול גם שאלה? כן, בבקשה, קרן. יעשה לי קצת סדר אולי. אני קצת הולכת לאיבוד כאן, כי אני חושבת שיש פה העברת האחריות למעשים אולי לא מוסריים, מצד אחד לגונות, כי אנחנו כבולים לטבע החומרי, אנחנו צריכים לפעול לפי הגונות, ומצד שני יש את האל הפרסונלי, שאנחנו לפי הבקטי יוגה צריכים ללכת ולרצות אותו, ואיפה האחריות שלנו על מעשים שאולי הם לא מוסריים, כמו, כאילו יש המון דוגמאות, אבל אפילו הדוגמה שמובעת כאן, של לצאת ולהילחם ולהרוג, קצת דיברנו על זה פעם קודמת, אבל לא הגענו, אני חושבת, להתעמק בזה, חייל שיוצא למלחמה, או קצב שהורג בעלי חיים כי זאת הפרנסה וזאת העבודה שלו, או חוקר שעושה ניסוי בבעלי חיים, כי אולי זאת הדרמה שלו, אז איך אפשר לעשות סדר בדברים האלה, כדי שלא יהיה מצב שבאמת האדם הפשוט ירגיש שהוא עושה אולי דברים לא מוסריים? קודם כל, תודה על השאלה. אני אתחיל מהמקום הפילוסופי, שיותר קל לי כמובן. והדיון הזה התקיים יותר מאוחר בפרק החמישי, בסוגיה מי אחראי לפעולה. הפעולה, יהיה אפשר לפרק אותה למספר גורמים, ואני אביא כבר את הדוגמה, אני אקדים את המאוחר, נאמר, פושע מבצע פשע, ושוטרים אוסרים אותו, מביאים אותו בפני השופט, השופט שולח אותו לבית הסוהר, והשוטרים מכניסים אותו לבית הסוהר. השאלה, מי הכניס אותו לבית הסוהר? שלוש שבות אפשריות. אחד, הוא עצמו, שתיים, השוטרים שתפסו אותו ויכניסו אותו, שלוש, השופט. אנחנו נראה דיון שכזה בפרק החמישי. והשאלה נשארת פתוחה. השאלה נשארת פתוחה. איפה אנחנו בפעולה? זה נשארת שאלה פתוחה בינינו לבין הפעולה. אני יכול להגיד, אני אחראי לתוצאות מעשיי, אני פועל ואני אחראי, ואני יכול להגיד את זה גם מתוך תודעה דרמית, מתוך גם תודעה יוגית. אני עשיתי מעשה, אני אחראי עליי לקחת אחריות. אני יכול להגיד, אני חסר עונים, הטבע גובר עליי, ואני חסר עונים. ואני יכול לומר, חוקי הקרמה הם אלה שמפעילים אותי, השופט שמפעילים אותי. אז ברמה הפילוסופית, התשובה תהיה מכל מקום שבו נמצאים שנקיים התמרה. זיכוך. ויש על זה סיפור בטקסטים ימי ביניים, אם לא ארכאיים, בצ'יטה לצ'ריטמריטה, על צייד מסוים שהיה הורג חיות, אבל היה פוצע אותם, הוא לא היה הורג אותם. ומגיע נרדה ואומר לו, אתה פוגע בחיות, אתה אפילו לא הורג אותם, אתה פוצע אותם, והן גוססות, בוא תהיה אדם יותר טוב ותהרוג אותם. כלומר, הוא לא אומר לו אפילו להיות צמחוני, הוא אומר, לפחות תהרוג אותם, שיסבלו פחות. זה מעניין הסיפור הזה על מריגורריה צייד בצ'יטה לצ'ריטמריטה. שוב עיקרון ההתמרה. מה שאתה לא עושה, לפחות תהיה אדם יותר טוב. אתה הורג, אז לפחות תהרוג אותם עד הסוף, שלא יסבלו. הסיפור ממשיך שהוא עובר התארות כזו או אחרת, והוא מתחיל להבין שהוא צובר קרמה, ואז בהדרגה הוא אומר, אני עושה את זה בשביל המשפחה שלי. אז נרד אומר, הולך למשפחה, תשאל מי מוכן לקבל את הקרמה שלך. הוא הולך למשפחה, ואם אף אחד לא רוצה את הקרמה, פתאום הוא מבין שהוא לבד שם, ובסוף הוא הולך ונעשה סוג של סאדו. אבל זה כבר הסיפור ההוא, אבל העיקרון הוא עיקרון של ההתמרה. עכשיו, אני לא אתחמק מהשאלה יותר קשה, מהי המעשים הרעים שאנחנו עושים? מהי המעשים הרעים שאנחנו עושים? אנחנו עושים מעשים רעים. אתם יודעים מה, נסענו בכביש, דרסנו נמלה. בואו נגיד משהו יותר יומיומי. אם היינו ג'יינים, היינו אומרים, בואו נתרגל אי אלימות, ובסופו של דבר, בואו נתאבד. כלומר, נבצע סנדהרה, נצום עד מוות,
וככה נפסיק את האלימות והרוע. זה תהיה עמדה ג'יינית. אם נהיה בודיסטים, נגיד, בואו נתפצף, בואו נתבונן על התהליכים, דרך האמצע, נחיה חיים מאוזנים, ננסה להגיע לתובנה, וככה נגיע להרע. הבאגבד גיטה, וזה כבר הניתוח שלי, גנדי ידבר על אי אלימות, למרות שאנחנו קרובים בהרבה דברים, שולחת את האדם לפעולה בעולם, לא, היא מחייבת את העולם, היא לא דורשת פרישות, היא יודעת שיש רוע בעולם, ובסופו של דבר, הקרמה יוגה לא תוכל לשחרר את האדם מהחטא, עד הסוף, והשחרור הסופי יהיה בסיום באגבד גיטה, בצ'אר המשלוקה, שבו קרישנה יגיד, תתמסר לי דרך בקטי, ואני אשחרר אותך מכל החטאים. כלומר, זה יהיה הסיום של באגבד גיטה, מסקנת תהיה בקטי, משחררת מכל הרוע, לא הצום הג'ייני, לא התובנה הבודיסטית, אבל כן, באגבד גיטה, למיטב הבנתי, רואה שיש בעולם רוע, ובדרמה יש רוע מסוים, כאמור, אני נוסע, אני דורך על נמלים, למשל, והיא לא אומרת לי לנטוש את העולם, אלא לפעול בעולם ולהתמיר את העולם. כן, בבקשה, טל. האמת שמסקנה שאמרת בשלב באגבד גיטה נמצאת גם בפסוקים פה. כי קרישנה אמר לו שאם הוא ידע את עצמו בשעת המוות, את קרישנה, בסופו של דבר הוא יגיע אל קרישנה, ובכך הוא יגיע לשחרור עצמו. כן, שהעולם הזה נגוע ברוע, והבקטי, המסירות, הידיעה של קרישנה, היא בסופו של דבר מה שיחלץ את האדם גם מהרוע וגם מהחטא. אבל גם קראנו את זה קודם, בסוף הפרק השלישי, שכל פעולה, נגועה ב, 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 בחטא, בוא נפתח את זה שוב פעם, את הפסוק הזה, כי הוא חשוב לנו, בואו אני אחפש אותו שוב, תכף אני, טוב, זה פסוק שהוא דומה, שקראנו אותו קודם, אני חוזר ל-35, מוטב לו לאדם שיכשל בפועלו את חובתו הדרמית, ולא ימלא בדרך מושלמת חובת הזולת. כלומר, המסר פה הוא להיצמד, להיצמד לדרמה, ולמרות שיש בה רוע מסוים. טוב, בסדר. אז מה ענינו? מה ענינו? ענינו, עניתי שהגיטה שולחת את האדם לעקוב אחרי הדרמה, מודעת לכך שיש בזה רוע מסוים, מצדיקה את הקיום, לא שולחת כולנו ליער, אומרת, תחיו חיים הומניסטיים, אנושיים, תקיימו את המשפחות, את החברה, תחיו חיים ראויים, ותתמירו מכל מקום שבו אתם נמצאים, תתמירו, תזכחו, תעשו דברים בצורה יותר טובה, תצמצמו את התשוקות, תפעלו למען טובת האחרים, אבל אל תוותרו על הדהרמה. זה המסר, ואולי זו הסיבה שהבאגבד גיטה תפסה מקום כל כך מרכזי, לפחות בתנועה הלאומית ההודית, כיוון שהיא נותנת, היא מחייבת, היא מאשרת, היא מאפשרת את החיים בעולם. היא לא שולטת אותם ונותנת לנו גיבוי, כן? נותנת לך ולי גיבוי, שלמרות שאנחנו גם עושים דברים רעים, דורכים על נמלים, למשל, בלי ידיעה, אפילו לא מתוך רוע. עדיין היא לא אומרת לנו תפרשו, תנטשו, תצומו עד מוות, אלא תפעלו, תזכחו ותהפכו את העולם למקום יותר דרמי ויותר טוב.
טוב, בואו, אנחנו כבר מתקרבים עוד מעט ל-12, בואו נפתח את הפרק הרביעי ונחזור אל הפרק הרביעי. כן, אז אמרנו, הנה, כולם פועלים בתוך המסגרת שלי, וכולם, אני גומל לכולם לפי דרכם. עכשיו אנחנו ממשיכים הלאה, ואנחנו בפסקה הבאה, תורת הפעולה, איך לפעול ולא להיחבל. המתאבים לראות ברכה בפעילותם הפולחנית, מקריבים לאלים בעולם הזה, כי הצלחה עם פעילות כזאת תאיר להם פנים חיש מהר בעולם האנשים. זה רעיון שיחזור יותר מאוחר על ההקרבות לאלים ומה אפשר להשיג משם. ועכשיו מגיע 13, אני בראתי את ארבע הוורנות הנחלקות לפי הגונות והפעילות. זה מאוד מעניין, שטול ורניאם, מיה סווישטם, גונה קרמה ובאג השעה, אומר, ארבעת הוורנות, הקטגוריות, הוודיות המפורסמות של ה... ברעמינים, קשטרים, ביישים ושודרים, הם בריאה אלוהית, והם נחלקים לפי הגונות והפעילות. נקבל את הרעיון הזה שוב בסוף הבאגבד גיטה, אף כי אני הוא בורא הדרך הזאת, דה, איני פועל לנצח. כלומר, הוא לא אומר אני יפסיק לפעול עוד מעט, אלא אני אחד שלא פועל, אני נמצא בעולם ואני לא פועל. ועכשיו, אנחנו מקבלים פה דיון מאוד מעניין על פעילות, איני מושפע מפעילות, אף לא מוכתם בה, ואיני משתוקק לפירות הפעולה. קודם, קרישנה אמר שמי שמבין את הדרך פעולה שלו, הוא לא ממשיך להיוולד, ועכשיו הוא מסביר איך הוא פועל. הוא לא מושפע מהפעילות, כלומר הוא לא פועל תחת הקרמה, ואין בו תשוקה לפירות הפעולה. היודע את זאת, אינו נכבל בחבלי הפעילות. ביודעם זאת, את זאת, אף הקדמונים אשר חפצו בשחרור, פעלו פעולות. כלומר, הם פעלו בעולם בלי להיכבל. לכן, סליחה, נגמר לגרון, סליחה. לכן, בצע את חובתך כאשר ביצעו הקדמונים. ועכשיו, פסוקים קלאסיים בנושא הפעולה. מהי פעולה? מהי אי-פעולה? החכמים אף הם טועים. אתה אסביר לך מהי פעולה, וביודעך את זאת תשוחרר מכל רע. האדם כי ירצה לדעת מהי פעולה, עליו לדעת מהי פעולה שאינה ראויה, ומהי אי פעולה. אכן קשה להבין את דרכי הפעולה. הרואה אי פעולה בפעולה ופעולה באי פעולה, הוא החכם באדם. הוא מקושר, יקושר זה יוקטה, באופן מלא בבצעו פעולה. האיש אשר פעולותיו כולן ברות ולא התאב למלא את שוקותיו, ופירות מעשיו נאכלו באש הידיעה, עליו יאמרו החכמים כי הוא מלומד. בנוטשו את ההתקשרות לפירות פעולותיו, הוא תמיד מסופק ובלתי תלוי בדבר, אף כי שקוע בפעילות כמו כמי שאינו עושה דבר. חופשי מתשוקות, נפשו מרוסנת, והוא משולל התאבות לנכס, ופועל לפי צרכי הגוף בלבד, אין החטא דבק במעשיו. כי הסבר רצון מן ההישג אשר הושג באקראי, מתעלה על השניות, חופשי מקנאה, שווה נפש אל מול הצלחה וכישלון, אף כי יפעל, אדם כזה אינו נכבל. אז הרבה דברים יש פה, אבל קודם כל אני רוצה להתחיל מהסוף, אני רוצה לחזור לך קרן. הסוגיה של החטא, זו סוגיה שבלווה את הטקסט מתחילתו ועד סופו. היא מציקה לא רק לך ולי, אלא בכל הטקסט סוגיית החטא מופיעה. מה עושים עם החטא? מה עושים עם הרוע? אנחנו חיים בעולם, אנחנו מבצעים פאפה, פאפה זה המילה, חטא זה תרגום, פאפה, רוע מסוים, יש את זה קרמה רעה, מה עושים עם זה? ושוב אני אומר, הנושא הזה מלווה את הגיטה מתחילתה
ועד סופה. אבל בואו נחזור לרעיון המאוד מפורסם של פעולה באי פעולה ואי פעולה בפעולה. מה אתה אומר על זה, אהרון? איך אתה מפרש את זה? אתה מיוט. לא שומעים? הנה. זה די קל נוכח מה שאנחנו רואים לפני ואחרי. אני מזכיר שבסוף פסוק, בסוף פרק 3, בפסוק 27, קודם כל אומרים לנו שהגונות והטבע הם שעושים הכל, ושאולי כדאי לנו אפילו להישאר בעמדה של אני אינני העושה. הקארטה זה נקרא? כן, זה מה שראינו בפרק 3, פסוק 27. אוקיי, כן. טוב, עכשיו פה, נניח שאני יושב לי פה עכשיו על הדק פה עם העצים מאחוריי, ואני לא עושה שום דבר, אני אפילו לא מחזיק את הטלפון בידי, זה עדיין לא אומר שאני לא עושה שום דבר. גלגלי הנפש שלי, שלא לומר המוח, הולכים וממשיכים. זו פעולה. נכון. ולהפק, כלומר, אז לכאורה אפשר לחשוב שאני לא עושה שום דבר, ועם זאת אני עושה הרבה מאוד. ולהפך, אם אני פועל בעולם, אבל, כפי שהגיטה כבר הורתה לנו בפרקים ובפסוקים הקודמים, אני פועל בעולם, אבל לא ציפייה לפירות הפעולה, לרווחים שיעלו לי מאותה פעולה, אז אני לא כבול בכבלים של הפעולה, בתוצאות שלה. אז כך אני רואה את הפסוק הזה. יופי, תודה. אני מקבל מה שאתה אומר, שזה נכון. בואו נחזור למושגים הסנסקריטיים של קרמה. הקרמה מביא קרמה. קרמה, פעולה שמניבה תוצאות טובות. כלומר, מביאה אדם לעדן. אני עכשיו נותן צדקה, אני עושה מעשה טוב, אני עוזר, אני סוגד ואני מגיע לעדן. עד כאן אני בקרמה או במעשה טוב. רגע, אני אחבא את הציפומיות לארון. אז זה הקרמה. מולה, אבי קרמה, עשיתי מעשה רע. מעשה רע, פגעתי, הייתי אלים, גזלתי, רמסתי, לא משנה מה, ואני מקבל על זה תגובה שלילית, תגובה רעה. והקרמה זה הפעולה נקייה ללא קרמה. זה המושגים הבסיסיים. השאיפה היא כמובן לבצע הקרמה. כלומר, פעולה נקייה. ואז באה שאלה, האם, כמו שהערת ואתה צודק, עצירת הפעולה היא חופשייה מקרמה, והתשובה היא לא. אדם יכול לא לפעול, כלומר, לעמוד דום שתיקה, כמו שהיינו ילדים, לא לזוז, וגם לצבור קרמה, מכל מיני סיבות. גם כי הפעילות ממשיכה, המנטלית, אבל גם אם תרצו, בואו ניקח דוגמה פשוטה מאתיקה יישומית, אני רואה אדם עיוור עומד להיפגע ממכשול, ניפול מצוק, להתנגש משהו, ואני לא עושה כלום, אני שותק. האם אני אדם רע? לא עשיתי כלום, פשוט הסתכלתי, התבוננתי. לא אמרתי לו תיזהר, לא עצרתי אותו, לא הגנתי עליו. אני חושב שיש בזה, רוב האנשים הסכימו שאם אני עושה, אם אני מתנהג ככה, אני אדם רע. למרות שלא עשיתי כלום. בסך הכל הסתכלתי איך אותו אדם נפגע ואני שתקתי. כן, בבקשה. סליחה? לא שומעים. בחינת לא תעמוד על דם רעך. אוקיי. כלומר, זה דומה לרעיון העברי, לא תעמוד, לא תימנע מלשמור עליו, לא תעמוד על דם רעך. אוקיי, בסדר, תודה, אני מקבל את ההגבלה הזאת. אז אני אומר, הנה דוגמה. בכל מקרה, אז הנה הרעיון של הימנעות מפעולה, שבעצם יש את הקרמה, אני מסתכל, רואה איך נוצרת סיטואציה מסוימת, אני לא רוצה לעזור, לא רוצה להגן, ואני בעצם נסחף לתוך הרוע, בלי שאני אפילו עשיתי דבר. אז הנה, אם תרצו, קיבלתי קרמה גם למרות שלא עשיתי. עשיתי מעשה רע, קיבלתי קרמה רעה. והשאיפה של הגיטה
היא לפעול במה שנקרא הקרמה, אותה דרך פעולה שהיא נקייה, שהיא לא צוברת קרמה. כבר דיברנו על זה הפרק השני, יוגה קלמה סוכה ושלם, היוגה היא אומנות הפעולה. טוב, השעה 12, קראנו היום, גם סיכמנו פרק 2, גם עברנו על פרק 3, גם קראנו פסוקים יפים, חשובים, מעניינים של הפרק השלישי. אני חושב שנכנסנו לעומק של הקרמה יוגה, קראנו ציון פרק השלישי, קראנו על הלחימה בתאווה, בתשוקות, התחלנו את הפרק הרביעי, שמענו על ההתגלות, על האבטרה, האל שיורד לעולם, עסקנו עכשיו קצת בפעולה ואי פעולה, בהחלט לא מעט ליום אחד, בהחלט קראנו משהו. מי שרוצה להעיר משהו? שאלה קטנה אחת, אתה יכול לתת את הניתוח הסנסקריטי לוורנה ואשרם וגונה? וורנה, קטגוריה, גם צבע, אבל קטגוריה, פירוש רגיל. אשרמה, צריך להסתכל בדיוק במילון, יש לזה כמה פרשניות. פה בדרך כלל מדובר פה על מצב בחיים, על ברמצ'ארי, גריהסטה, ונפרסטה וסניאס, כלומר השלבים בחיים, זה לפתוח את המילון, לראות את מגוון התרגומים של האשרמה, גם המקום תרגול, כל מיני דברים. וגונה, גם תכונה, גם כבל, זה פירושים מקובלים, גם תכונה, quality וגם כבל. אבל מאיזה שורשים סנסקריטים הם מגיעים? אל תתקיל אותי בסנסקריט, ורנה, ורי, בטח אני יודע, לא יודע. צריך לפתוח מילון ולראות את הדאטו, את השורש. אגב, המילון הסנסקריטי שנים היה, עדיין יש לי פה מילון ענק ששוכב אצלי בספרייה, כבד וקשה לקריאה, והיום הכל באינטרנט. פותחים אינטרנט, יש אנציקלופדיה סנסקריטית, כותבים את המונח, מקבלים את הכל באינטרנט, אז באמת מילון הסנסקריטי נמצא היום באינטרנט, וזה קל, וזה נגיש, וזה... אוקיי, הרבה פעמים יש דברים מעניינים שמסתכל על השורש, כלומר, מאיפה השורש ואיך הבנייה של המילה נמצאת, ומקבלים איזשהו הבנות נוספות למה הייתה כוונת המשורר, בוא נאמר את זה ככה. מסכים בהחלט, בתחילת השיעורים דיברנו על האפשרות לקרוא עם הסנסקריט, אבל ירדנו מזה. טוב, אז אנחנו, אני אגיד לכולם תודה, אני אאחל לכולם שבת שלום, ואנחנו נהיה בקשר לקראת השיעור הבא, אז שיהיה שבת שלום לכולם. תודה רבה, היה מאוד מעניין. תודה להתראות לכולם. להתראות. תודה רבה. בבקשה. תודה רבה. בבקשה, איך אני? היינו פה חבורה. איזה כיף. רגע, איך אני סוגר את ההקלטה, אני לא יודע. שנייה.